תנו רבנן, מה הוא נותן לו? אז ראינו במשנה שיש משנה אומרת ככה, המשנה שלנו אומרת, מוכר פירות לחברו הוא זרען ולא צמחו, ואפילו זרע פשתן אינו חייב באחריותן. המוכר לא חייב לו. רבן שמעון בן גמליאל אומר, זרעוני גינה שאינן נאכלים חייב באחריותן, אבל מכיוון שיש זרעים שהם רק לגינה, שימושם היחיד הוא לזריעה, אז שם יש בעיה. ולכן הוא חייב באחריותן. אז פה עכשיו מתחילים, תנו רבנן, מה הוא נותן לו? מה הפירוש של חייב באחריותן? מה נותן לו בעצם? רבנן אומרים, דמי זרע ולא הוצאה, רק את משהו שלם עבור הזרעים, ויש אומרים, אף הוצאה. בסדר? שני דעות, אני ציירתי פה בקטנה. טוב, לא משנה. מה זה ההבדל בין אחריות והוצאה? הם לא פירשו מה האחריות, יכול להיות גם וגם, יכול להיות או. לא ברור. אחריות, מה אתה הבנת באחריות? זה יכול להיות שונה ממה שאני הבנתי, כאילו, זה, כן? אוקיי, אז זה מה שהם מנסים לדייק. אז יש לנו את שני הדעות האלה, ואז שואלים, מען יש אומרים, מי זה הרב? מי זה יש אומרים? כן, מי זה? אמר רב חיסדא, רבן שמעון בן גמליאל היא. רוצים להגיד שזה היה רב שמעון בן גמליאל, הרי אותו רבן שמעון בן גמליאל מהמשנה. אוקיי? אני זוכר שהיה, לפעמים יש אומרים זה רבי מאיר, כן? סתם כן. סתם משנה always. יש את זה דבר, כן. אבל היה שהם היו רבי מאיר ומישהו אחר היה בחרם, משום שהם לא נתנו כבוד לראש בית המדרש, החליטו להגיד מאמרים שלהם, של שניהם ביש אומרים, אבל אחד אמר סליחה לנשיא הסנהדרין, אז נתנו לו את הכבוד להלכות בשמו, אבל אני חושב שיש, פה זה רבן גמליאל, רבן שמעון בן גמליאל, אבל רוב הזמן יש אומרים זה, אני חושב שזה רבי מאיר, גם כן. יש שיטה, כן, פה בגלל שאומרים שזה רב שמעון בן גמליאל, אז יודעים שזה, אבל אם לא אומרים, אז יש כזה שיטה, כאילו, לראות מזה. טוב, אז זה. זה מה שרב חיסדא אמר. רבי שמעון בן גמליאל היא, כן. אז שואלים, רבי שמעון בן גמליאל, איזה רבי שמעון בן גמליאל? זאת אומרת, איזה, מכל הדברים שרבי שמעון בן גמליאל אמר, איזה דבר מכל התורה שלו, נגיד, מכל לא שהיו שניים של גמליאל, אחד. הוא מתכוון איזה מכל הדברים שרב שמעון אמר, בעצם. אימה רבי שמעון בן גמליאל דמתניתין, אם אתה רוצה להגיד שזה רבי שמעון בן גמליאל, או יותר נכון, מה שהוא אמר במשנתנו, תתנן המוכר פירות לחברו, הוא זרען ולא צמחו, ואפילו זרע פשתן, אינו חייב באחריותן. זה קראנו את זה כבר. אז סימן שזה לא באמת צדק. ואפילו זרע פשתן אינו חייב באחריותן. זאת אומרת, הוא לא מדבר עדיין מה קורה אם כן הוא חייב. הוא פשוט מזכיר לנו בעצם מה המשנה פה. הוא לא נכנס בדיוק. המוכר פירות לחברו הוא זרעם ולא צמחו, ואפילו זרע פשתן אינו חייב באחריות. זה מה שהמשנה לימדה לנו. באחריותן. זרעוני גינה שאינן נאכלים חייב באחריותן. זה בדיוק המשנה. אז מזה עדיין לא יודעים מה הכיוון של אחריותן. לא יודעים מה הפירוש של הדבר הזה. זרעוני גינה שאינן נאכלים חייב באחריותן. אז בעצם מה שהם רוצים להגיד
שבהתחלה של המשנה אנחנו סוג של מבינים לפני נכון שבמשנה כתוב, בעצם אני אקרא את זה שוב את המשנה, במשנה כתוב מוכר פירות לחברו זרען ולא צמחו ואפילו זרע פשתן אינו חייב באחריותן. לפי מה שלמדנו דף או שני דפים אחרי זה, אנחנו יכולים להבין בלי לקרוא את רבי שמעון בן גמליאל מה הכיוון. הכיוון הוא אין אחריות. שאין אחריות בפשתן דווקא. למה? כי יש מיעוט שמשתמשים בו כדי לאכול, כדי אכילה. אז לכן תמיד אם הקונה לא פירש לשם מה הוא קנה, המוכר תמיד הוא יכול להגיד אתה קנית לשם אכילה. זה לא משנה אם זה נכון או לא. עדיין יש לו פתח ולכן אני לא חייב לך. בסדר, עדיין יש את הפתח הזאת. זה לפני הרבי שמעון בן גמליאל. אז מה בדיוק? אז רבי שמעון, כן, ואז רבי שמעון בן גמליאל אומר זרעוני גינה שאינן נאכלים חייב באחריותן. סוג של אז לכן, אבל זה לא כזה סתירה, כן? אין פה סתירה בעצם. לא. חייב באחריותן. עם הספר רבי שמעון בן גמליאל אומר זרעוני גינה שאינן נאכלים חייב באחריותן. זה יכול להיות שאתה אותו רב שמעון אומר. אז הם רוצים להגיד, האם זה, בדיוק, זה יכול להיות שזה אמור להיות את אותו רב שמעון בן גמליאל, יש אומרים, הם רוצים להגיד שזה רבי שמעון בן גמליאל. לפי המשנה, כנראה יכול להיות, כמו שאתה אמרת. אבל זיכרון שלי לא כל כך טוב, אבל נדמה לי שהיו שני רב שמעון בן גמליאל. יכול להיות, אבל בספציפית הזה, הם מדברים על האיש הספציפית הזה, רק מאיזה מדבריו, על איזה מדבריו הם מדברים, זה השאלה. וכרגע, כנראה שזה אולי הוא. אבל במשנה, הוא לא אומר בדיוק כמה צריך, כמה זה החיוב של הבעל הבית. וזה, כאילו, הוא אומר שצריך לתת את הדמים וגם את כל מה שצריך, כל מה שהוא... אז לכן אמרתי, מה ההבדל בין אחריות להוצאה? אני רואה את זה, אני תמיד מסתכל על ברייתא כמשנה, אני לא יודע אם זה נכון 100%, אבל יש בזה נכונות, כן? אז בעצם יש לנו שני משניות. אחד אומר חייב באחריותן, אבל לא מפורש מה זה אומר. אז השני אומר, דמי זרע והוצאה, סליחה, משנה אחרת אומר, דמי זרע ולא הוצאה, ואז, אבל יש אומרים אף הוצאה, כן? אז הם מנסים לקשר את הברייתא למשנה ולהגיד שזה פירושה של המשנה. לא, אחריות זה צריך לשלם משהו. הוצאה, בעצם יוצא. מה ההבדל בין המחלוקת זה, יכול להיות, מה באחריות, מה צריך באחריות. בנזקין יכול להיות אפילו, בוא נגיד דמי זרע, יכול להיות הוצאה, יכול להיות אפילו בושה, יש כל מיני דברים שיכול להיכלל בתוך אחריותן. מה זה ההבדל בין, השאלה שלי היא, מה ההבדל בין להגיד שזה אחריותן, מה ההבדל להגיד שזה האחריות של המוכר, או של ההוצאה של הקונה? מה זה משנה? זה אותו דבר. אם הקונה לקח מישהו לעבוד את האדמה, אז אחריות זה אחריות והוצאה זה אותו דבר. זה אותו כסף. למה להשתמש בשני סוגי מילים? כי זה בעצם המשנה הראשונה, זה משנה א', חייב בסדר? חייב באחריותן. איך אתה מפרש את זה? זה יכול להיות כל מיני, כל אחד פה ייתן דוגמה אחרת בערך. טוב, אז מה ההבדל? הוצאה. איך אתה מפרש הוצאה? חכמים מצאו משנה ברייתא, מדבר על אולי אפשר לפרש את האחריותן לפי הברייתא הזאת, ואז הם אומרים, הנה ברייתא, נותן לו דמי זרע, ולא הוצאה, ויש אומרים, הוצאה גם.
זה הפירוש, הם רוצים להגיד שזה פירושו שבאחריותן. זה פשוט, אוקיי. הם קשור, הם רואים קשר בזה. זה אותו דבר כאילו. רק משתמשים במילה אחרת, זה הכל. אני חושב שאחריותן הוא כזה כלל, והפרט יהיה דמי זרע, הוצאה, ונזקים אחרים יש, הרופא צריך לשלם, גם הבושה גם, יש 5 דברים כאלה בנזקין. נכון. אולי זה קרוב לזה, לא בדיוק פה, אבל יש יותר מישהו שזכר שיעבוד... אחריותן, you need to be a responsible person. What does that mean? You gotta be on time, you gotta pay your bills, you gotta be... Okay. ברוך אתה אדוני למחרם, שהכל נתברך. אוקיי. Okay. So for me, the only option that came from anti-Semitic teachers wasn't Oh. Okay, so. Okay. So it's like other religions. אז בינתיים זה ראשון גמליאל. פיין. שמעון גמליאל, אם רוצים להגיד עצם מדבריו, יש לו כמה דברים, הם יכנסו לזה פה בהמשך, אבל כרגע מתמקדים ספציפית על המשנה. אוקיי. עם הסייפה, כן, אז אם זה אותו הרב, אז עם הסייפה, הרב שמעון בן גמליאל אומר, זיון הגינה שאינן נחלים חיה באחריותן. אז פה מגיע מה שברור לנו כבר, שזה תנא קמא נמי אחי כאמר. זרע פשתן, הוא דאינו חיה באחריותן. פה מה שכבר אמרנו, בעצם תנא קמא גם אומר, שזרע פשתן אינו חייבת באחריותן, הזרעון הגינה שאינן נחלים חיה באחריותן. חוץ מזה. אז בעצם, אני שוב מבין את זה, ששניהם אומרים את אותו הדבר. אז למה, בדיוק, שזה לא יכול להיות, למה אז הם יהיו באותה משנה, אם זה אותו הדבר. אז מה הוא מנסה להגיד? אלא לאו הוצאה היא כווני הוא. אז לכן הם שניהם ביחד שם? לא בדיוק. אחד זה אחריות, אחד זה הוצאה. זה מה שהם רוצים להגיד. שאחד זה דמי זרע והשני הוצאה. דמי זרע והוצאה. אלא לאו הוצאה היא כווני הוא. מר סבר דמי זרע ומר סבר אף הוצאה. כן? כן. אוקיי. אוקיי, הגיוני. אבל משום מה הם רוצים להגיד אולי גם הגיוני ההפך. ממאי? דילמה איפכה. How do we know that it's Rabbi Shimon ben Gamliel who says Afotza? Maybe it's the Tanna Kama. Maybe it's the Tanna Kama that says the הוצאה and Rabbi Gamliel says only דמי זרע. אפשר להגיד כזה דבר גם, לא יודעים באמת. רב חיזה אמר, זה הוא אמר. חיזה לא היה תינוק. That's a good point. anyways. הלא קשיא. אז הם אומרים שזה לא, אין פה קושייה, כל תנא בהתראה, לתפויה מילתא קאתי. זאת אומרת שרבי שמעון בן גמליאל בא להוסיף, לדייק, מה שהמשנה כבר, תנא קמא כבר אמר. אז אם הוא בא לדייק, זה אומר שתנא קמא לא אמר את זה. ורואים ברייתא, שהלשון של יש אומרי בא לדייק גם, סוג של אף הוצאה. והלשון של תנו רבנן, דמי זרע, הוא לא בא, כן, פה הוא אף הוצאה, הוא כאילו בא להוסיף כזה. ככה אני הבנתי את זה, אמרתי, הבנתם את זה בצורה אחרת, תגידו לי, לא, קראתי פה, זה לא בדיוק מוסבר ככה, אבל ככה אני הבנתי. אוקיי, אז זה. כל תנא בהתראה בתורה מילתא קאתי. אוקיי. אז טוב, הם ניסו דרך א', כנראה אולי הגיוני, אם הפוך, כנראה לא הגיוני, כי הם הסבירו כבר למה, מה ההיגיון בזה, אז רוצים להגיד אולי אפשרות שלישית, בדילמה, כולה רבן שמעון בן גמליאל היא. אולי רבי שמעון בן גמליאל אמר את כל המשנה, לא רק את הקטע שלו בסוף.
famous. וחסורי מחסרה והכי קטני, כנראה חסרה יש איזשהו פרט, או חסרי, בוא נראה מה שנייה, וחסרי, כן, וחסרה במשנה וכך היא שנויה, אוקיי, קיצור, אולי חסר איזשהו פרט שם במשנה, והיא אמורה להיות כזה, ואז הם רוצים לשלב את שני, גם את הברייתא בתוך המשנה, זה הפשטן. But the real ones had questions, but they're still So that's what I've done. Fine. כן, קטני המוכר פירות לחברו זרען ולא צמחו, אפילו זרע פשטן אינו חייב באחריותן, כידוע, הזרעו נגינה שאינן נאכלים חייב באחריותן. דברי רבי שמעון בן גמליאל, שרבן שמעון בן גמליאל אומר, זרע פשטן הוא דאינו חייב באחריותן, הזרעו נגינה שאינן נאכלים חייב באחריותן. בדיוק, עד כאן זה סוג של הנפקא מינה של הדבר הזה. נו, כי הם באמת סתירה. Right. ככה זה, אנחנו אמרנו את זה כבר לפני כמה שורות, אבל הם פה בסוף אומרים את זה, שהם באמת סתירה. ואין כפרתו מהכפרתו אוקיי, אלא הרבן שמעון בן גמליאל, אז כנראה שאולי הרבי שמעון בן גמליאל שהם רוצים להגיד שאף הוצאה זה לא מבוסס על המשנה, שזה אמר רבי שמעון בן גמליאל שמופיע במשנה, זה לא מבוסס על זה, זה מבוסס על משנה אחרת או ברייתא אחרת, אלא הרבן שמעון בן גמליאל דתניא Okay. המוליך המוליך חיטין לטחון ולא לטטן ועשאן סובין או מורסן או מורסן. טוב, אז בעצם הוא מוליך אותם לטחון ולא נתנם במים לפני התחינה כדי לרקקן ולהפריד מהם את קליפתן. אז כאן הוא בעצם, הוא דפק אותם בעצם. מה הדרך הנכונה הרגילה? עכשיו הוא טוחן את זה, כן, הוא לא הפריד את הקליפה מהזה, אז הוא טוחן את זה, ואז נהיה, זה היה קמח יחד עם הקליפה, הכל ביחד, זה בעצם אי אפשר להשתמש בזה. מה עושים באופן רגיל? מכניסים אותם למים והקליפה יוצאה. אני לא יודע, אני אף פעם לא עשיתי, אבל לפי זה, לפי זה. אני גם לא, אבל אני לא יודע. לפי זה כנראה שמים במים, יש איזה סוג של מסננים את כל הקליפה יורדת. קליפה, כל מיני, גם אולי אפר, לא יודע מה שיהיה שם. ומה שנשאר, זה משהו טוחן. כן, בדיוק. וזה נהיה כאילו איכותי, יוצא משהו איכותי שאפשר באמת להשתמש בו. אוקיי. So, what is happening? כמו שאתה אומר, הוא דפק אותו. היינו בנאות So we're קדומים. replacing the days. Now the יש day, להם this day is pure. ארון גדול מעבר Maybe, I don't remember the first part. שהיה ולא שמו מים. Maybe, תהל. אבל זה היה רק is לחינוך. talking about. אפשר, או אולי זה לא קמח מה שיש לנו היום, אולי זה genetically modified, no klipa, huh? Not to have a klipa anymore. Yeah, that's right. אגב, the Rambam says that we shouldn't eat too much, קיצור, the whole parak, he has הלכות דעות, סוג של, לפי הרמב"ם אסור לאכול קמח מסוננת מדי. אז אני חושב, אולי קמח הרמב"ם בכלל הזה, אני לא יודע, סתם, יש בזה משהו אולי, זה פרק שלם מאוד מעניין. He wanted to be gluten free. gluten free. אוקיי, אז זה, אז ולא נתתם ועשה סובים ומורסים קמח, לא נחתום ואפילו פת, ניפולין, crumbly bread. זה עוד גם הקמח הזה, הלנחתום, סוג של, לא הכי טוב. לא, כאילו, הוא הביא לו קמח מוכנה כאילו לאפייה, ואז הוא עפה את זה פת ניפולין שמתפוררת לחתיכות, משהו לא טוב בעצם. crumbly bread. או, ועוד דוגמה, או בהמה לטבח ונבלה, אז בעצם מה היה בכל הדוגמאות האלה?
שלמו בשביל איזה מקצוע, והבעל מקצוע לא עשה את זה כמו שצריך. נכון, הוא הביא לו חומר גלם איכותי, והוא הפסיד את החומר גלם, גם הפסיד את ההוצאות לטחון וכל מיני בזה דברים. משהו. אז מה הוא נותן לו? חייב. אין לך אנטיביוטיקה, לא נכון. לא משלמים לי בקנדה. אוקיי, מפני שהוא כנושא שכר. אוקיי. חייב מפני שהוא כנושא שכר, והוא משלם מה שהזיק ברשלנות כזו. כן, סוג של רשלנות. How do you say רשלנות? Negligence. He's supposed to be a professional. אמור להיות מקצועי. לא היה. שלם. כשמישהו מביא משהו לטחון, אז הוא משלם לטחינה, to the guy who's grinding it, הוא משלם לו. נכון? זה גם כן, נכון. זה כסף. אז פה נכנס, Satisfaction guaranteed or your money cheerfully? No, first of all, not cheerfully, and secondly, the guy who owns a grinding mill charges to grind it. So the question is does he have to, is the seller obligated to pay for the grinding fee or not? Not if the נכון? product isn't. Not if the product wasn't sufficient. The crumbly bread. They could bake it, but it's not good bread. אז פה נכנס רבי או רבן שמעון בן גמליאל, שאומר, נותן לו דמי בושתו ודמי בושת אורחיו. רגע. אוקיי. אז בכל הסיטואציות האלה, אם זה אצל כן, של הפת, של הבשר, כל אלו, נגיד בן אדם יש לו מסיבה בבית, הוא הזמין אורחים, היה לו בר מצווה נגיד, אז לפי רבן שמעון גמליאל, הוא נותן לו דמי בושתו, בושת אורחיו, ואני לא יודע, כנראה שגם ברור מחזיר לו את החומר גלם גם, את הקמח או את הבשר. וכן היה, רבן שמעון בן גמליאל אומר, מנהג גדול היה בירושלים, המוסר סעודה לחברו וקלקלה נותן לו דמי בושתו ודמי בושת אורחיו. לא רק שמשלם לו, גם לאורחים משלם לו. עוד מנהג גדול היה בירושלים, מפה פרוסה על גבי הפתח, כל זמן שמפה פרוסה אורחים נכנסים, נסתלקה המפה, אין האורחים נכנסים. איך זה קשור? זה קשור שאם אין דלת, סתם. לא, By the way. כן, מה זה, זה? בוא נסיים עם איזה שורה או שתיים של הגלטה כזה, ואז סיימנו את בעצם משנה חדשה, סוג של ממשיכים באותו הקו, אבל מזה לעשות זה בירושלים, לא לעשות סעודות בירושלים. חס ושלום, זה לא מה שלומדים. שיעשו רק בירושלים. אז יש להם כל מיני מנהגים, זה לא טוב בשבילם. יותר טוב שיעשה חוץ לירושלים, ברמת רחל או משהו. So, what we are talking anyways. קטע שפה רואים שבירושלים אנשים מסתובבים בחוץ. Yeah. איפה לא? איפה לא? יש כל מיני מקומות שלא מסתובבים, אוקיי. בירושלים יש הרבה כאלה. looking on the sea, okay? We have like כן, אני די אוהב שמכניסים את זה, לא יודע, כאילו, סתם, מחזיר אותי שהייתי גר בנחלאות, שם, everywhere. אבל היינו עושים פורים בבית, היינו עושים שכונה בתוך הבית בעצם, זה היה... אבל בירושלים יש להם מנהגים שונים. הכי, it's like before like you have like until it's going מה שאנחנו רואים כל הזמן, זה כניסת השבת. בירושלים זה 40 דקות לפני השקיעה, לא 18. what is זה something מנהג ירושלים. Good? now when we said לבא השם יש כל מיני מנהגים. so Good. we understood okay But that's when we ירושלים. said it we said יש להם דברים ספציפיים. ותהר היום at the end of the sunset ירושלים הבנויה, we have the end כעיר שחוברה לה this is what שחוברה לה מובן השמש ותהר is like יחדיו או יחדיו? going on יחדיו. together
ששם עלו השבטים, שבטי קה, עדות לישראל. טוב, זה הייתי מאוד, היה פורים. טוב, זה אולי מייסר האחרון, היה פורים. היה פורים. יש לי איזה חבר שגר בדירה ברמות, ואז רואים את כל ירושלים מהבית, זה נוף מטורף. ואז, לא יודע, הייתי קצת אחרי היין והכל, אז הייתי עם הילדה שלי, היא הייתה בת 8 אז, במרפסת ככה, ופתאום מסתכלים, ואז אני משום מקום, כאילו יוצא, עושה לה ככה, ואז עושה לה קול כזה, ואז קורא את הפסוק הזה. בעצם זה היה כזה מצחיק, זה היה כאילו שחוברה לה יחדיו, ששם עלו השבטים, שבטי כעדות לישראל, והיא הסתכל עליי כאילו, אתה בסדר אבא? מה קרה? מה קורה איתך? אוקיי. כן, 2, 3, בסדר. אוקיי. מתחילים עכשיו משנה חדש, או בהמשך, אוקיי, משנה. המוכר פירות לחברו, אבל לפני שמתחילים, אז אין באמת, לא, כן, שאתה, לא יודעים בדיוק. זאת אומרת, אם פוסקים הלכה לפי הגמרא פה, אני לא זה כזה... לא ברור, לפי הגמרא זה מה לא... הוא נותן לו? בוא נראה ההלכה. המוכר לחברו זה לא נגינה, יהודים לסיעה בלבד, הוא זרם לנו צמחו. מחמת פגם שהיה בהם עצמם, חייב המוכר בחיותם המחזיר לקונה את סכום הכסף שקיבל תמורתם, אבל לא את שאר הוצאת הסריעה. לא, לפי זה, בלי להמשיך לקרוא את כל הדבר פה, הוא אומר שזה רק את דמי זרע. לפי, אבל אני לא יודע מאיפה הוא לוקח, הוא לא לוקח, לא נראה שהוא לוקח זה רק מהגמרא, הוא עושה סיכום כזה. זה לא הסכמה. יש פה עוד מקומות, כן. רמב"ם בעצם, הוא לוקח את זה מהרמב"ם בעצם, לא, אוקיי. אז טוב, המוכר פירות לחברו, הרי זה מקבל עליו רוב התינופת לסאה. אוקיי. שנייה. זה ברור בשוק. כן, זה רוב הקו לסאה. אז כמה היה קו לסאה? אז יש לנו פה כלל שאני בלי נדר פעם הבאה אביא לכם גם כזה, התכוונתי להביא לכם, בסדר? יש לנו פה את קסקלה ויגודו, אז אם קוראים, זה ככה, קסקלה ויגודו, בסדר? אז סאה, בתוך קו יש 6 סאה, או בתוך סאה יש 6 קווים בעצם. כן. בתוך סאה, 6 קו שווה 1 סאה. אז רוב הקו, כמה יוצא? אם זה 6 divided by 4. 6 קווים שווה לסאה. אז כמה זה רבע קו לסאה? 1 ומשהו. 1 ל-24. אוקיי. You want to someone now to search a mikveh before I want to come into the מקדש. 6 divided by 4, זה לא כזה קשה. לא, 6 times 4. 24. 24. So 1 over 20. 1 חלקי 24. 1 חלקי 24. אמרת שיש 6 קווים בכל סאה. כן, ורוב הקו לסאה, זה מה שהמשנה אומרת. נו. אז כמה זה יוצא? So it's 6 divided by, it's 4 divided by 6. So it's not hard to find a mikvah. That's what it is. Yeah, 4 divided by 6 Today, Nowadays, so I'm thinking. is a third, is 2/3. it's so easy with car. You can go like everywhere so easily and quick 0.66, okay. in ancient times. And why not? It makes sense that someone going to come 4 divided by 6 is less than that, just of course. walks by and says, It's 2/3 of a, basically 2/3 of a סאה. Yeah, but שתי שלישיות של סאה זה רוב הקו. אם אתה רוצה את כל הסכום, כל הקווים, אתה עושה 6 כפול 4, זה יוצא 24. רבע של 1 יוצא 1 חלקי 24. למה? אתה אמרת שיש בכל סאה יש 6 קווים. בדיוק. אז כמה זה רבע סאה בקווים? רבע קו בתוך סאה, רבע של קו אחד בתוך סאה.
רבע של כף. כמה הוא כותב זה שמה? 1.24? I didn't mean to. אני לא מוצא את זה פה. זה אני עושה לפי הזיכרון. 6 cups in a sale. Thus, at one part in 24. yes. So we talked Okay, we're gonna see what that means practically in a second. But Anyway, fine. 1 חלקי 24. Okay, that's where I got confused. also Okay. the name. אז אם חוזרים שנייה, מוכר פירות לחברו הרי מקבל עליו רוב הטינופת לסעה. אתה קונה שאה של קמח, אתה מקבל עד רבע קו של זבל בעצם, של אפר נגיד, Whatever it is. Yeah. מה שיהיה. תאנים, מה אלו תאנים? מה זה תאנים? Figs. Figs, yeah. טוב, so here I have some figs. נקבל עליו. Here you go. Okay, no. Okay, יפי. so the figs, we take them out. And? של שני כפים. Get that inside. Okay. And then we do one more, so like quarters. Yeah. Okay, we open it. אין תולעים, תולעות. Tolaim. לא רואה משהו זז פה בפנים. אוקיי, בסדר. Okay. אוקיי. No. זהו, אתה קונה גם אצל התאנים מקבל עליו 10 מתולעות ל-100, אז 10%. אז אם יש לנו פה 20, עד 2 נגיד, יכול להיות מתולעות. יותר מזה, אני לא יודע, מקח טעות כזה. מדברים על מה שלא טעות, מה שרגיל. לפי אני בירכתי הרבנים כבר. שלנו, Forget it. אי אפשר אפילו 10%. הכל יש תולעים, לא נוגעים בזה. חוץ מהם אתה בודק כל אחד ואחד. זה מה שהם אמרו בשבט. מי אמר? ועד הרבנים במצווה. שזה אסור לאכול? אסור. אסור לאכול תאנים? אסור לאכול תאנים טריים. כן. If you want to eat a whole one, you shouldn't. יבשים. בגלל ש... They're too invested to... אני חושב שזה... וואי. זה הרבנים פה... אני אכלתי לפני שאתה אמרת. זה ממש מקסימים. אין לי סמכות להגיד עליהם, אבל סתם. אם הם אמרו, אז הם אמרו. בסדר? יש להם, ויש להם... אני כן מה ש... כן. תותים. Strawberries, right? כן. אז אני מוציא את זה. אתם לא רוצים בטח. איזה טעים. זה בסדר. הקייטר פה, זה לא מהארץ. אסור להשתמש בו. כן. חוץ מאם זה קפוא. קפוא כן, אבל פרש לא. טרי לא. טרי לא של? של מה? תותים. בטורונטו כן נותנים. כן. כן מרשים. יש ויש. אני לא באמת יודע, אני לא הייתי, לא יודע, באמת, אני לא יודע. MK does not allow it, COR יש does allow מקומות it. שמגדלים אותם בשדה, יש מקומות שמגדלים אותם עם פיקוח, אני לא יודע, יש כל מיני, זה קשה לדעת. anyways, קיצור. אז זה הקטע. טוב, אז בדרך כלל, אם בעצם 10%, אתה מקבל 10% וזה עדיין בסדר, קנקנים בשרון מקבל עליו 10 פיתה סוד ל100. מעטף של יין? סליחה. מרתף של יין מקבל עליו 10 כוססות ל100. גם 10% שהוא מריח כמו חומץ. זה פירוש של, אז בעצם ביין יש יין מעולה, יין כוסס שהוא מריח כמו חומץ, אבל טעמו כיין, שפירושו אולי הוא שבוע-שבועיים לפני שהוא הופך לחומץ גמור, ואז חומץ, שזה לפי פשוטו. קנקנים בשרון מקבל עליו 10 פיתה סוד ל100. אז יש לי פה איזשהו ציור פה של קנקנים. מה זה קנקנים בשרון? אני קורא לזה חד פעמי של אז. לפי דעה אחת. יש כמה דעות, אבל יש דעה אחת האומרת שזה חד פעמי של דעה, סוג של כלים זולים, היו מייצרים אותם בזול, ואז לכן אתה מקבל כמה אמרנו?
10 מתוך 100 שהן שבורות לגמרי. אתה קונה מחסן, או לא יודע, חבילה של 100, תדע 10 מהן שבורות, אי אפשר להשתמש בהן. וזה רגיל בשוק. זה המקובל, כי אתה מקבל את זה. כי אתה משלם עליהם, זה הכוונה פה, כן, אתה משלם על התאנים, אתה משלם על 10% שבעצם זה, כן, זה בעצם סוגיות שהתחלנו לפני חודש-חודשיים, אתם זוכרים, שמוסיפים עוד טיפה, ולא בסדר, מי מקבל את זה, זה, אוקיי, כן, אוקיי, אז זה המשנה. עכשיו בגמרא, אומר הגמרא, תני רב קטינה, רובע קטנית לשאה. הוא רוצה להגיד שמה שאמרנו פה 1/24, נגיד בקמח, או בפירות, לא יודע מה הכוונה פה, אם זה זרעים, מה שלא יהיה, אולי זה קטניות, לא יודע מה הכוונה בפירות, ונראה למה. הוא אומר שמקבלים 1/24 של קטניות, לא של אפר. קטניות זה vegetables, ירקות. קטניות שזה פילר, אבל זה לא, it's not sand. אי אפשר לאכול. כן אפשר לאכול. אפר? No. זה דגמר. vegetables. כן, קטניות יכול לאכול. זה לא אפר, לא מדבר על אפר בו. היינו חושבים שאולי מקבלים את ה-1/24 או רבע לשאה, זה כולל גם אפר. זה המקובל. הוא רוצה להגיד פה שזה רק קטנית, שזה לא אפר בדיוק, אלא מה שיותר טוב מאפר. קטניות. אני לא יודע אם מפה יש איזה, אני לא מכיר את הזוועות של המנהל האשכנזים בפסח וקטניות וכל זה, אני לא יודע אם זה מגיע ממש ישר מהגמרא, אני לא יודע, אבל אולי פה מסתמכים, יכול להיות, שזה הנה יש פה דוגמה, לא דווקא לפסח, שכנראה יש איזשהו, זה כאילו נורמלי שנכנס קטניות לתוך כל מיני דברים. יכול להיות, ואז לכן לא אוכלים קטניות שמא יהיה מעורב עם קמח. יכול להיות כזה דבר, אני לא יודע. זה פשוט, בלי להסתבך. זה לכל השנה, מדברים כל השנה. אז זה לא היה מנהג של קטניות. לא היה. אבל אני אומר, מאיפה, כן, זה יכול להיות הקונספט, איך אומרים, הדעה הזאת היא שבאמת בתוך הקניות מעורבות דברים אחרים, כולל קמח, זה אולי כן, כאילו, אם עשו משהו עם זה או לא, אני לא, סתם אני אומר, כאילו, זה לא הסוגיה הראשונה שאני רואה שמדברים על זה שיש קניות מעורב בתוך קמח או בתוך דברים אחרים. יותר הגיוני שיש אפר או אבנים קטנים מן הרצפה שלו, שעושים את ה... אז... אבל קידנה אומר שזה לא מדובר על אפר. נכון. לא מקובל אפר ממש, הוא רוצה להגיד שמקובל משהו יותר טוב מאפר. אפר זה כבר פסולת גמור. הוא רוצה להגיד, לא פסולת גמור, משהו טיפה יותר. תן, נו. אז הוא אומר, זה קטנית. קטנית. whatever קטנית is. כן. זה משהו שלא הכי טוב, אבל אפשר להשתמש בו. נכון. אז זה הדעה שלו. ואז שואלים, והאפרורית לא. ואז שואלים, האם אפר לא? ואז הוא אומר, ואז רוצים להגיד, והאמר רבא בר חייא כתוספאה משמי דרבא, בעצם אמר הרב משמי דרבא, וכתוספאה זה שם של מקום, בורד צרור מגרונו של חברו, אז הוא מוציא אותו מהגורן של החבר, נותן לו דמי חיטין. משלם בשביל האבנים. משלם בשביל האבנים. משלם. למה? כנגד
צרור שהוציא, שכן אם לא היה מוציא את הצרור, היה חברו מוכר את החיטין עם הצרור שבתוכן במחיר של חיטין. והיה מוכר את כל הדבר הזה ביחד. So משלם בשביל זה גם. כן. כן, אני סתם, כאילו אתה מגיע לקצב בסופר, אומר לו אני רוצה לקנות אבל תוציא לי את העצם, הוא יגיד לך שלא, זה קרה לי, אני עשיתי. נכון, יגידו לך, אין בעיה, אבל אני שוקל אותו לפני, כאילו, כן. אבל המחיר כולל את העצם. את העצם, בטח, מי אוכל את העצם? את הכלב אוכל את זה, אף אחד לא אוכל את זה. אוקיי, בסדר. אין באמת. אז הוא משלם בשביל הכל, לא משלם הכל, זה ככה, חבילה. החיטין שבית החבר שליתם והשב שהוציא את הצרור, הרי זה כאילו נטל ממנו חיטין באותו כמות. אוקיי, ומכאן שקונה מקבל. אז מה רוצים להגיד? זה הראיה פה שהקונה מקבל אפר בעצם. אז למה שהרב טינה יגיד רוב הקטנית לשיער כנראה בלבד? זה מתחיל, אוקיי. נותן לו דמי חיטין. קטנית מעורב בחיטינת רובע, ואם הייתה קטנית מעורב בחיטינת רובע, מקבל אפרורית רק פחות מרובע. נותן לו דמי חיטין, קטנית רובע, אפרורית פחות מרובע. אוקיי. זאת אומרת שהוא קונה, בוא נגיד קילו, אז בקילו יש 10% מה? 24. ואפר, כמה יש פה? 26. פחות, כן, פחות. On top of that. אני לא יודע אם זה on top of that. קטניות פלוס אפר? That's what I'm saying. I don't know. קטנית רובע אפרורית פחות מרובע, אני לא, בוא נראה עוד פעם. קטנית מעורב בחיטין, עד רובע מקבל אפרורית פחות מרובע. הוא לא נכנס פה לזה. מה צריך להבין את דברי רב טינה כך? אם הייתה קטנית מעורבת בחיטין, עד רובע מקבל אפרורית רק פחות מרובע. No, as לפי מה שהוא אומר פה, Rav Tina's Braita explained that the Mishnah refers specifically to legumes, that in other words, not earth but not good quality stuff, apparently implying that the buyer is not obligated to accept any pebbles at all. This would seem to conflict with Rav Barchia's ruling, which assumes that a buyer must accept pebbles with the grain. In fact, he must accept. Yeah, okay. That's what he says. זה מחלוקת בין רב קטינה ורב ברכיה. הוא רוצה להגיד, אם זה, אני לא חושב שזה ביחד, הם רוצים להגיד, אני לא רואה את זה ביחד, כאילו זה לא 2, 24, אני לא רואה שהם מנסים להגיד את זה. מדבר רק אם מדברים על האפרורית, עד 24, ואם זה קטנית, ממש 24, זה מה שהבנתי מזה. שוב, קטנית רובע, אפרורית פחות מרובע, אז נגיד אחד, לא יודע, 23, 9, זה משהו כזה, אוקיי. ואפרורית רובע לא, ואז רוצה להגיד, אבל האפרורית באמת זה לא... זה חייב להיות פחות מרובע, לא עד רובע. והתניא, אבל למדנו במקום אחר, המוכר פירות לחברו, חיטין מקבל עליו רובע קטנית לשאה, שעורים מקבל עליו רובע נשאובת לשאה, עדשים מקבל עליו רובע אפרורית לשאה. אז רואים פה שבעדשים ספציפית מקבלים באמת עד רובע. of earth. כן, they pull it out and it has soil for sure. לשאה מקבל עליו רובע כן, מות עדשים מקבל עליו רובע אפרורית בשאה. מה אליו? האם לא כוונה שהוא הדין לחיטין ולשעורין?
No, I understand. שגם בהם מקבל עליו רוב האפרורית, ודוחים אינו כן דין זה הוא רק בעדשים ולא בחיטים ושעורים, והטעם ההבדל שאיני שונים עדשים דמיעקר אקרי להו, שעוקרים אותם על שורשיהן מהאדמה ולא קוצרין, ומשום כך מעורבת בהם אדמה. They pull it from with a machine or whatever. אבל בחיטין או שעורים שקוצרים אותם, לא אמור להיות שם אפרורית בעצם. לא, אבל יש שם straw. זה לא אפרורית, זה לא סויל. זה פסולת. לא, הם מתכוונים, אפרורית זה מאוד, זה אפר. אפר, סויל. קוצרים את זה, לא אמור... אוקיי. זה. הם רוצים להגיד, אם יש שם סויל, אז יש בעיה. משהו קרה, משהו פה יצא מהכלל כנראה. הכלל הוא שהם... שמש וטהר. בעדשים, אבל אם מוציאים בשעורים, זה לא אמור להיות שם. לא. אז משהו מוזר בזה, הם ידונו בזה. שאין עדשים דמעיקר עיקר אלוהו, אלא תמה דעדשים, כן, דמיעקר אקרי אלוהו, אבל חיטי אוסרי, לא, טיפשות מינה. טיפשות מינה. תפתור ממה שבעיה לצאת אחר, שנאמר לגבי קניית חיטי ושרעי דאפרורית לא מקבל. אז אולי למה לא להגיד בכלל שלא מקבל את זה? לא מקבל אפרורית בכלל. לא בעדשים, בשעורים. וחיטין ושעורים. לא מקבל, כי כבר אמרנו שלא אמור להיות שם בכלל. לא. על אנשים כן, בגלל שעוקרים אותו עם האדמה. נכון. אבל חיטי ושערי חיטים ודמי לא, יש שם מיני תפתור ממנו צבדיה, שנייה, ואפילו לא קורא לה וקונה כלל, לעולם חיטי ושעירי מקבל אפרורית עד רובה, אלא עדשים הצטריך עלי. Where are you? עדשים הצטריך עלי. דסלקא דעתך מיני. Wait a minute. I don't know where you are. פה. I will read a little bit from before. At the time of the Dashim, is that where you were? freeze after that. I missed that. לעולם חיטי, אלא תמה דעדשים. I missed that part. שאיני דעשים דמיעקר אקרי להו. Right, so they're taking it out. אלא תמה דעדשים. Do you find that? אלא תמה דעדשים דמיעקר אקרי להו. Right. אבל חיטי ושעירי לא. Okay. טיפשות מיני. חיטי ושעירי דאפרורית לא מקבל. זה לא נורמלי. כן? ואז זוכים לעולם חיטי ושעירי מקבל אפרורית בשיעור של רובע, ועדשים הצטרך עלי. דסלקא דעתך מינה. רגע, אני לא הבנתי. לעולם חיטי ושעירי מקבלים אפרורית. אבל אמרנו שלא. אז למה זה לעולם כן? אנחנו, אם נלך צד אחור שנייה, הוא רוצה להגיד שכן מקבלים בעדשים, כי עוקרים אותם. צד לפני, כן? ובשעורים חיטים חותכים את זה, כן? אז לא צריך להיות שם. אז אם חותכים, הוא רוצה להגיד, אז לא אמור להיות שם בכלל, אז אולי לא מקבל בכלל. כן. ואז הוא אומר, כן, מקבל עד 20... איך? מקבל עד רוב הלשאה, ובעדשים הוא חייב להגיד לך שאתה מקבל את זה עד רוב הלשאה, כי אם לא, אולי תהיה שם יותר,
זה מה שהוא רוצה להגיד. כיוון דמאקר אקרי הוא יותר מרוב הנמי לקבל כמה שמלן. חסר לי משהו, חסר לי נקודה. אוקיי, בוא... שסבירים, סבורים וזה, הוא לא, זה חותכים את זה, אז לכן אי אפשר שיהיה שם עפר. כן. אז עכשיו הוא אומר, כן, אבל אתה קונה ממני, אז תדע לך שיהיה לך עפר בפנים. למה שיהיה לי? למה? זה על אדמה, if you put it on the threshing floor, זה הגיוני, יכול להיות עפר. רוב הזמן, רוב If he's buying the wheat and barley that are harvested, not uprooted. No, but he always buys the grains, not the stalks. The stalks are cheaper because you're paying for stalks, not for grains. They take the stalks, I know, but fresh. no matter how you look at it, there should not be that much earth in them. בדיוק. הם עוקרים את העדשים מהאדמה, ואז הגמרא אומרת, מקבלים רובע לשיער. בגלל זה, בגלל שעוקרים, אז אמור להיות שם. אז שואלים, אבל בחיטין ושעורים חותכים, אז הוא לא אמור להיות שם. לא אמור להיות שם, ודוחים את זה, אומרים לא, אולי כן יש שמה, ומקבלים רובע לשיער. מקבלים את זה. כן, כן, דעדשים, כן. It's like a lot. I'm not a farmer. אלא מעתה דבר אחרי שתמה, כן, דמקר שעוקרים אותה, יש בהם עפר, אבל חיטי יוצרי, חיתן לא, אם כן תפשט תפתור ממנה את הבעיה לצד אחר, למר לקבל קינה חיטי יוצרים, שהאפרוי לא מקבל עליו הקונה כלל, ואז הם רוצים לדחות את זה לעולם, חיטי וסירי, כן, מקבל אפרורית, הוא לא נותן טעם, הוא סתם אומר, לעולם מקבל. הם דוחים את זה ולא נותן לנו טעם, הוא רק אומר לעולם מקבל. כן, אלא עדשים, ואז הוא רוצה, זה הפאנץ', עדשים הצטרך עלי, אנחנו חייבים לשמוע שמקבלים עד רובע לשיער. לא יותר מרוב הזמן. לא יותר. שזה בא מן האדמה, אז יכול להיות שיש יותר. כן. קצת עפר על ה-threshing floor, איך אומרים. כן. Fine, אבל לא יותר. אבל בשביל אנשים שלוקחים מן האדמה, לא יותר. That's what, yeah. כי הבן אדם, תראה, הקונה הפשוט, הוא לא יודע בדיוק מה קרה. אז הוא יראה בשוק, הנה יש פה מלא אדמה בתוך העדשים האלה, אמור להיות שם. אז לכן, ה-common sense הזה, אנשים יקנו מקח טעות בעצם. כי יש שם יותר ממה שאמור להיות שם, אז לכן התורה אומרת עד כמה מקובל, כי אם לא, אנשים פשוט היו מקבלים יותר, כי לא יודעים באמת. זה common sense, they wouldn't even look at it twice, they would just, they buy automatic, they pick it, they don't even look at it, they're not noticing they're getting ripped off בעצם. But it's not ripped off, it's normally. אם זה יותר מרובע לשיער, זה כן, זה מקח טעות, זה הונאה בכלל. זה הונאה, אז לכן הוא אומר את זה, זה החידוש, אנחנו חייבים לשמוע את זה, כי אם לא, היינו אולי נכנסים למקרים שמקבלים את זה סתם, מקבלים יותר בלי לדעת בכלל. לא היינו יודעים שזה לא נורמלי לקבל כל כך. כי הגיוני שיש שם הרבה, הגיוני. לא הרבה. אבל עד גבול מסוים זה רובע לשיער.